היי בנות יקרות, שלום, מבשלות אמהות, מה שאתם, נשים, שלום לכולם. ביקשתם רוז הלך, ומה זה עם כל הבישולים וכל האפייה האחרת. התאמצתי, השתדלתי, וואלה הצלחתי לעמוד בזמן. אז זהו, אנחנו מתחילות להכין רוז הלך של אנדבר. נתחיל. עכשיו את הבצק אני עשיתי, ואני אסביר לכם איך הוא הגיע למצב כזה. קודם כל לקחתי 600 גרם קמח. 600 גרם קמח, ספרתי את זה, שקלתי את זה במשקל הביתי שלי, זה יוצא 4 כוסות מלאות, כוסות של שתייה חמה, מלאות, ממש עד למעלה. 4 כוסות קמח, ניפיתי, זרקתי, ניפיתי, שפכתי למיקסר, כפית שמרים יבשים ו300 מיליליטר כוסות מים. זה יוצא כמעט 2.5 כוסות מים פושרים, אתה מ4. התחלתי להרבל במהירות בינונית, ואז בהדרגה הוספתי 1/4 כוס שמן זית, המשכתי להרבל עוד איזה 3 דקות טובות, ואחרי זה הוספתי מלח, חצי כפית מלח, ואז הרבלתי במהירות גבוהה. המיקסר רועד, אין מה לפחד, תופסים אותו ככה קצת, הוא במהירות גבוהה, ועד שפתאום אנחנו רואים שזה על הוו נתפס כדור גדול של בצק. מקבים, נותנים לו לתפוח בסביבות שעה וחצי. ברגע שהוא תופח, אני נותנת לו בוקס, מפרידה אותו ל4 כדורים. ואז מניחה עליו מגבת נקייה, עוד שעה נותנת לו לתפוח. וזהו, אחרי שהם תפחו ככה 4 כדורים, אנחנו מתחילות, מחממות כמובן, חום גבוה מאוד. הרוז הלך בסך הכל 7 דקות בתנור. אני הולכת למרוח את הרוז הלך בנוטלה, על מנת שיהיה לנו כיף ככה למרוח. שמתי בתחתית מים חמים, את הצנצנת של הנוטלה. תראו איזה כיף. ואז אני מאוד מאוד אוהבת, לא את הנוטלה רק, אני אוהבת להוסיף קוקוס. אז יאללה, בוא ניגש לעבודה, אני אאסוף את השיער. אתם שואלים אותי בטח למה אני לבושה, אני חזרתי מקניות, חזרתי מרתון. בוא נשתף אתכם גם. קמתי בבוקר מוקדם, ובישלתי את הדגים הטעימים שלי, ממש ציור, דגים חריפים מרוקאים, אורז, בשר עם תפוחי אדמה, סלטים, כמובן קינוחים. אז יאללה, אנחנו שמות, מתחילות עם כדור אחד, בא לי על הכדור הזה. קצת שמנתי את המשטח, טיפה עם שמן, אני מרדדת. משטח שקניתי אותו באיקאה, אני לא אוהבת לעבוד על השיש, לא מפאת לכלוך, כי גם את זה אני הולכת לנקות. לא יודעת, מרגיש לי יותר נקי כזה. נראה לכם איך אני מכינה את הרוז הלך. אנחנו שמים נייר אפייה בתבנית, לא משמנים אותה, אין צורך לשמן. הגודל של הבצק ככה, הפתיחות שלו תהיה בסביבות 1.5 סנטימטר. טוב. לא
לעשות את זה מדויק, מה אני אעשה? זה המחשה. עורכת נטלה. כמות נדיבה. באמת, כאילו, שאלו אותי מספר פעמים כשהעליתי את התמונה של הרוזה לך, בבקשה תראי לנו בלייב איך את עושה. אז באמת ככה באהבה, ממש לפני כניסת השבת. אני אראה לכם גם איך אני מגלגלת. אתם שומעים אותי? פוקוס. כמות נדיבה, מרגישים גם את הנוטלה, את הפוקוס, מי שלא אוהב את פוקוס, יכול לשים רק נוטלה לבד, מי שאוהב את עם ריבה, אפשר למלות, אתם יודעים, ראש פתוח. יש לי גלגלת של פיצה, שאיתה אני רק לגלגל, סליחה. לא יודעת למה סליחה. עכשיו אני חותכת, אפשר יותר דק. איך אני אוהבת את זה. לקחת את הקצה, מגלגלת יפה. סוגרת את הקצה כאן, מניחה את זה. אתם רואות? יפה. מסדרת בשורה. רוזה לך מדהימים. בסיומם אני מפזרת עליהם אבקת סוכר. רוזה לך. שבת שלום לכולם. שבת שלום. אני שואלים אותך מה זה המשטח הזה? המשטח הזה זה מין שטיח כזה מסיליקון שקניתי אותו באיקאה. זה לרדד בצקים. אני הסברתי שאני לא אוהבת על השיש, אפילו שהשיש נקי, לא יודעת, זה עניין, זה משמש אותי באמת. יש שאלות? הבצק מאוד מאוד נעים. מתכון מבקשים. מתכון? אני גם ארשום אותו ושוב אני חוזרת על המצרכים. 600 גרם קמח, שזה יוצא 4 כוסות מלאות של כוס חד פעמית. כף שמרים יבשים. כף שמרים יבשים, 300 מיליליטר, מים פושרים, מערבלת וחוזקה בינונית. ואז, תראו איזה יופי, המשטח נשאר ישר, נקי, בגלל זה אני אוהבת אותו, אין שוקולד. המערבל עובד בחוזקה בינונית, ואז אחרי 2 דקות מוסיפה
רבע כוס שמן זית. מוסיפה כוס שמן זית, נותנת לו לעבוד במערבל עוד 2 דקות, בכובע בינוני, ואז אחרי זה מוסיפה חצי כפית מלח. מעלה את דרגת המערבל הגבוהה, המערבל ירעד, אני תופסת, מחבקת אותו, ועוד 3 דקות ככה הוא, עד שמתקבל כדור שמתיישב לי על הוו לישה. נותנת לו לפרוח 1.5 שעה, אני משאירה אותו כאן, אני שמה מגבת כזו, נראה לכם, בצק נשאר כאן, צייעת עליו לישה, עכשיו הוא לא, ואז אני שמה את המגבת ככה, סוגרת עליו ככה, 1.5 שעה, תופח, הבצק מאוד נעים, נותנת לו בוקס, ואז מחלקת ל4 כדורים, שמה עליו שוב מגבת נקייה, ונותנת לו לטפוח בערך עוד שעה. בעבור שעה הוא מתקבל ככה כדור תפוח, מרדדת, מוסיפה נוטלה, או נוטלה עם קוקוס, או ריבה עם קוקוס, כל מילוי. אפשר לוטוס, אפשר ריבת חלב, זה אותו דבר. לוטוס וריבת חלב לא. מה פתאום? מרדדת, יפה. שמה נוטלה על מנת למרוח את זה לשכבה ככה, ולא, איך אומרים, לא להרוס את הבצק, שיהיה קצת נוזלי, ויהיה קל למרוח אותו. קערית, בקערית מים רותחים, ומעליה את הצנצנת נוטלה, ואז היא ממיסה אותה. כלום עבודה. אני באמת חושבת שכלום עבודה. כל דבר, כולם אומרים לי, מה זה המילה הזו כלום עבודה? באמת כלום עבודה. יש לי עוגות שהן מורכבות, שלפחות איזה שעה עבודה אני לא אעלה בשידורים. סוף עוד יעיפו אותי מהקבוצה. הלכתי קצת. יפה. יפה. שולחת נשיקות לכולם. סכין של פיצה, חכה. אתה תבאס אותי אתה. שאלות? יש שאלות? זה עשיתי ללא קוקוס. גדלים כל אחת, איך שרוצה, כי הם עולים כזה באפייה. כמה מים? כמה מים? 300 מיליליטר. אני גם אתן את זה רשום. אני אעלה עם התמונה. כמה סוכר בבצק? אין סוכר. אין סוכר בבצק. לא מספיק הנוטלה, חבר'ה. הבצק בלי ביצים וסוכר? לא. מה שאמרתי בדיוק, שוב חוזרת על המצרכים, 600 גרם קמח. כפית שמרים יבשים. יש לנו? יופי. 300 מיליליטר כוסות מים פושרים, מלח ורבע כוס שמן זית. אלה המצרכים. המילוי, נוטלה, נוטלה עם קוקוס, ריבה, אין סוכר, אין ביצים. ואיזה בצק, איזה בצק. איזה בצק. איזה יפים הם יוצאים. ז'ונגלר. ז'ונגלר. בהזדמנות חגיגית זאת, אני רוצה
רוצה להגיד לכם, אחותי הקטנה שמה קרן. קרן חביב. הופה. מה אתה יצאת לי? היא עכשיו בתאילנד. בנות, אני רק מקווה שהיא תאשר לי שאנחנו נעלה שידור ביחד, שהיא תחזור. היא יופה. אלופה. אלופה ברמות. אז שבוע הבא חוזרת מתאילנד, אני אתן לה לפרוק את המזוודות. לעשות קצת כביסות, ככה להתנשק עם הילדים. ואנחנו נעלה סרטון של דבר שלה או בבית שלה או בבית שלי. דברים מדהימים. אז קרן, אם את רואה אותי, אוהבת אותה, חיים שלי. אני שם את זה, את הכל. את השעה אני אמשיך. אני אדבר איתכם עוד קצת, זה יהיה בהפתיע, אמרתי לכם ממש, איזה 7-8 דקות. לא יותר מזה. הם צריכים להיות לא כאלה שזופים, שנשרפנו מהשמש. שזופים יפה כזה. נתן לכם המחשה. נכנסנו לתנור. על חום גבוה. מה זה חום גבוה? זה 200. אחלה. לא? אכן, עייף. הם יהיו כמה דקות, 8 דקות ככה, בתנור. וזהו, וזה הזמן, יש לי להגיד כאן משהו. אף אחת לא מכירה אותי באופן אישי, חוץ מאלה שבאמת מכירות אותי וחברות בפייס. מאוד נחמד לי שבאמת כולכן מפרגנות ואתן מקסימות. ואני רק רציתי להגיד דבר אחד. אני הכנסתי אתכם למטבח האישי שלי, עזרתי המון אומץ. אני 3 שבועות רק חברה באימהות מבשלות. ויש כאלה ממש מעטות, אבל יש כאלה שכותבות בתגובות דברים לצרפות להם כללות. זה לא נעים. אף אחד לא מכירה אותי. אף אחד לא יודעת מי אני. אני רק רוצה להגיד לכם, זה כמו שאני נהניתי מהמתכונים שלכם ומכל הדברים הטובים שלכם, אז אני משתפת גם את הדברים שלי כדי שתהנו גם מהדברים שלי. אז באמת, בנות, אני לא מחכה אף אחד, אני מרי. כל אחת כבודה מונח במקומה. ולא לקלל, זה לא נעים לקלל. אז קחו את זה לתשומת לבכם. לא, אני בעצם עכשיו באמת מסיימת את הוידאו. זה יצא, אני מצלמת, אני מצרפת כמובן את המתכון ואת אופן ההכנה. ושיהיה לכם בכיף, ביקשתם, קיבלתם, שבת שלום לכולם.